עקב גבעות נמצא בגבעת הראל, שבע שומרון, באזור גוש היישובים שילה, בגובה של כ-740 מטר מעל פני הים, על טרואר מדהים של גיר ואדמת טררוסה. לעקב שלנו יש ינות בשלוש סדרות. שלושת הסדרות קרויות על שם מצודות בהר הגבוה. הסדרה הקלאסית שלנו נקראת הרודיון, רוב היעד שלנו מצוי בסדרה הזו. בהרודיון יש לנו שלוש ינות. יין הראשון מרלו, הרודיון מרלו. היין השני הרודיון קברנה סוביניון. היין השלישי נקרא מחול הכרמים, זה בלנד של 60% קברנה, 30% מרלו ו-10% קברנה פרנק. הסדרה השנייה נקראת גופנה. זו סדרה שאני מרשה לעצמי להשתולל כל שנה במסגרתה ולהמציא כל מיני המצאות חדשות. בתוך הסדרה הזאת יש לנו למשל שרדוני קברנה סוביניון, שזה יין לבן שמשלב בתוכו כ-20% קברנה סוביניון, בלאן דה נואר, ענבים שנסחטים בשלמותם, אשכולות שנסחטים בשלמותם בטמפרטורה נמוכה מאוד, כמעט ללא צבע, ויוצרים יחד עם השרדוני יין גליצרולי מאוד מיוחד, מאוד מורכב. באותה סדרה עשינו גם קברנה פרנק זני, וינות מאוד מיוחדים כמו הקברנה סוביניון סינגל ויניארד, שפשוט זה היין היחיד עד היום שעשיתי בלי בלנד, כי הוא פשוט היה בעיניי מושלם, בלי צורך להוסיף או להוריד ממנו, גם הוא נכנס לתוך סדרת גופנה. זו סדרה שבכל שנה אני אשנה בה משהו, אני לא מחויב בה לקביעות. והסדרה השלישית יש בה בדרך כלל, ובאופן קבוע אני מקווה, יין אחד בלבד, היין הטוב ביותר מבחינתנו שהוא בלנד, סדרת מצדה. ובמסגרתה אנחנו מייצרים יין שמבחינתי הוא יין לישון ארוך יותר, יין מורכב מאוד, בעל איכות גבוהה, שפונה לקהל חובבי היין הרציניים והמבינים. אנחנו מייצרים מדי שנה כ-12,000 בקבוקים, בכלל הסדרות, ובשנה הבאה, ב-2009, ייתכן ונגדל קצת. אנחנו השנה מתכוונים להקים מרכז מבקרים בעקבות העובדה המשמחת מאוד שהרבה מאוד קבוצות באות לבקר אצלנו. אנחנו נקים מרכז מבקרים שיוכל להכיל כ-30-40 איש, עם מצג חוויות וציוד, מקום לטעימה מקצועית ולאיזושהי אפשרות להכין סרטים, כדי שנוכל לארח את כל הציבור הרחב, גם לטעימות, גם להשקות ובאופן כללי לאירועים.